שיעור לאסף טייק 1. אחד ואחרון. מעניין אם הוא שמע, אני לא יודעת אם זה על אוזניה או לא. אבל שירו אותך גם. איזה משונה. מסתכלת עלייך דרך הזה. אני איתך, אבל אני איתך. אנחנו לא תרגלנו ביחד, אני איתך. נכון. שיעור מוקדש לאספי. ולשחר. יאללה. אז תפרסו מזרן, תתארגנו שיהיה לכם נוח, קחו כריות ושמיכות, אספי לברכיים, לקח שמיכה. ואפשר לשבת או לעמוד. אם זה מתאים לשבת, אז נשב בישיבה שנוח לנו בה. אפשר על הברכיים או עם רגליים ישרות, אולי צריך רגליים מתחת לישבן. נוח לך? נמצא את עצמות הישיבה, אז אפשר קצת להתנדנד, ימין, שמאל, קדימה ואחורה. קצת לחפש את העצמות האלה, ואז ננסה לשבת על האמצע. ומתוך האמצע אנחנו רוצים להתארך על הציר, כאילו מגביהים אותנו מהקודקוד. וכשאני מתארכת, אני מיד מגייסת מעט את הבטן לכיוון הטבור כדי לתמוך בגב. האנרגיה של הגב התחתון למטה, והשכמות מגויסות למטה. העורף ארוך, קודקוד, צומח למעלה. אפשר להוציא רגע הנחה. להביא תשומת הלב לנשימה. רק עצם זה שאנחנו מפנים את הזרקור לנשימה, כבר מתחולל שם שינוי. אז אם אפשר לעשות עליה מניפולציה קטנה ולהעריך אותה, לקחת אוויר מלא, לעצור לרגע ואז לשחרר לאט לאט, אולי שוב לעצור לרגע. קחו את זה בקצב שמתאים, אני לא מנחה קצב כי במצבים כאלה הנשימה שלנו משתנה, ואם יש סטרס אז הנשימה אולי קצרה, ואז אם אני אכפה עליכם איזשהו קצב מהיר, זה יכול להכניס למצוקה. העיניים יכולות להיות עצומות או פקוחות, אם הן פקוחות נסו למקד במקום אחד, אם זה מציף תזיזו את האישונים מצד לצד. במקום הזה נשים לב מה קורה בגוף הפיזי. אם יש מקום שיש בו איזשהו כאב או עומס או תפיסות או דחיסות, תסמנו, וכבר עכשיו אפשר להזמין איזה מגע או נשימה או תנועה לאזור הזה. אז במצבים כאלה שיש איזשהו אירוע גדול שמשפיע עלינו, לפעמים זה גם, לא לפעמים, תמיד זה פוגש בגוף, ואז יכול להיות שיש אזור שמשהו יתעורר בו. אז אני למשל מרגישה את זה היום יותר בכתפיים, אתמול הרגשתי בלסת, לפני כמה ימים בקיבה. אזורים נודדים, ובכל פעם שאני שמה לב מה קורה לי בגוף עכשיו, אני יכולה להזמין לשם ריפוי עם מגע ועם נשימה. אז אני שמה לב מה קורה בנשימה, באנרגיה, בברנה, אנרגיית החיים שלה. אני שמה לב שהנשימה קצרה, אולי אני יכולה להזמין לה אורך. אם אני מרגישה או מזהה שהיא שטחית, אולי אני יכולה להכניס עוד קצת עומק, אולי להפנות אותה יותר לאזור של הבטן. שימו לב מה קורה בנפש. זה המקום של הזיכרונות, של הרגשות, של התגובות האוטומטיות, של אני שומע איזשהו רעש וזה מקפיץ אותי. אז רק תזהו מה שלומכם, תסמנו, וגם תזכירו לעצמכם שאתם כאן ועכשיו על עצמות הישיבה עם הנשימה נמצאים במרחב פתוח. כאן עכשיו ברגע הזה הכל בסדר, ואם יישמע בום ותתחיל פרשנות, הדופק קצת יעלה, יש לי אפשרות אחר כך להרגיע ולחזור לעצמות הישיבה. ואם תשמע אזעקה, אז אני אלך מהר למקלט, ואז אני אוכל לחזור שוב לשקט. אז השקט הוא משהו שבא והולך, הוא לא נשאר כל הזמן, ובגלל זה אני גם יכולה כל הזמן לחזור אליו. לפעמים זה יותר מאתגר, אבל
תמיד יש אפשרות לחזור לנשימה, לחזור לעצמות הישיבה, מאיפה שאני נמצאת עכשיו ברגע זה. תראו אם יש התכווננות שתרצו שתלווה את התרגול, ואם כן תסמנו. לאט לאט נתחיל להביא תנועה לראש, להניע את הראש במעגלים. נסו לרכך את כל האזורים בצוואר, אם יש אזור שצריך עוד תשומת לב תיתנו לו. אם אפשר לקחת סיבובים גם לצד השני. ונחזור חזרה אל המרכז, נתארך עם קודקוד שאיפה. שאיפה אוזן ימין לכיוון הכתף הימנית. היד הימנית עולה מעל הראש, קצת תנועה של התנגדות, השכמה הימנית מגויסת למטה. אם זה לא נעים והתנועה של ההתנגדות היא קצת יותר מדי, אפשר לקחת את היד מתחת ללחי ולייצר פה תנועה של התנגדות. המבט, גם עם העיניים עצומות, אם אפשר לקחת את האישונים והלחסון שמאלה ולמעלה. תראו אם עולה פיוק. תנו לו לצאת, אפילו אם הוא טיפ עליהם, אז אפילו תפתחו את הפה כדי שהוא יצא לגמרי. זה טוב לנו לשחרור האנרגיה. לאט לאט לצד שני, עצמאל עולה מהראש. תנועה עדינה של התנגדות. אפשר גם היד למטה, אישונים למעלה לימין. חזרה אל המרכז לאט לאט לאט. נעצום את העיניים חזק חזק, נעשה פרצוף עם הפה ונקווץ עם האגרופים. נחכה רגע ונשחרר. ושוב נשיפה. קיבוץ פנימה פנימה, אפשר גם קרקעית מכווצת. ונשחרר. ושוב נקווץ נקווץ נקווץ. ונשחרר. יופי, בואו ניישר רגע את הרגליים. קצת ננער רגליים וגוף. אז אם יש פתאום איזה צליל שמבהיל אותי ונכנסתי לפריז, כדאי תמיד אחר כך להתנער ולשחרר את זה. ונחזור לישיבה, אולי עם שילוב הפוך של הרגליים. כפות הידיים מתחילות על הברכיים. כשנכניס אוויר אני אוספת בטן לכיוון הטבור, שכמות יורדות למטה, והעיניים של הלב רוצות להיפתח למעלה, שאיפה. ועם הנשיפה אני סוגרת, אולי קרקעית אגן עולה, אני מסתגרת פנימה, פנימה, פנימה. שאיפה. נפתח, אפשר לקחת ידיים אחורה, להעמיק קצת. עוד לפתוח. לא לזרוק את הראש, קנה נשימה מאחורה. נשיפה, נעגל את הגב. שאיפה, לפתוח. נשיפה. עוד פעם אחת, שאיפה. ונשיפה. חזרה אל המרכז, שאיפה. ניקח קקטוסים עם הידיים. נקביל את הידיים אל המזרן, ובהוצאת אוויר אנחנו נפתה לימין. נמשיך את הפיתול הימין, נתארך קודקוד גבוה, אורך. ועם הנשיפה נמשיך להעמיק את הפיתול, שאיפה. ואז בנשיפה היד הימנית הולכת אחורה והיד השמאלית על הברך. קצת בהוצאת אוויר נעמיק פיתול עם תמיכה של הבטן בגב. נשחרר את הרגל השמאלית הצידה, ישרה, אם אפשר בפלקס ואצבעות משוחררות. היד הימנית מתנתקת, ניקח אוויר, שאיפה, נשיפה. נרד לכיוון הרגל. כל הצד הימני מתארך, תנשמו לבין ציליים שם שמתארכים והם מחוברים לשרעפת. אולי הנשימה תתארך. נחזיק את הראש, לא לזרוק אותו. עם איסוף של המולה בנדה, של השורש, של הקרקעית, נעלה למעלה, שאיפה. יופי, נחזיר את הרגל פנימה חזרה, או בחוץ איפה שהיא הייתה. ושוב קקטוסים חזקים עם הידיים. שאיפה אורך, נשיפה נפתה לשמאל. שאיפה קודקוד קבוע, נתארך. נשיפה להעמיק את הפיתול לשמאל, שאיפה אורך. עם הנשיפה יצמאל מאחורי הגב יד ימין על הברך ידרכו. קצת איסוף של הבטן וסחיטה של החוליות מהאמצעיות עד הצוואר, לשבת תחתונות. הרגל הימנית תתנתק הצידה, יצמאל תבוא ליד האוזן, שאיפה אורך, ובהוצאת אוויר הנהגת היד צידית.
מיסוף של המולה, נעלה למעלה, שאיפה. גיפסים הרגליים, נעבור לעמידת 6. תנועה של הזה. באמת נדעתי שמפספס כי אני גם חששתי. אצבעות הידיים פרוסות, המרפקים לא נעולים. בטן טיפה לא תומכת בגב. עם השאיפה בטן נאספת, אני לא לוקחת מהגב התחתון ופותחת את החזה, חזה, חזה. ועם השאיפה אני דוחפת קצת עם הרגליים את המזרן, מעגלת את הגב, אולי גם את הגב. שאיפה נפתח את החזה. שאיפה נגיע את הגב. שאיפה נפתח. שאיפה נגיע את הגב, נשאר עם גב עגול ונביא תנועה. איזה שמתאימה לנו עכשיו לגוף. הגוף כבר ידע. אם הוא מתלבט, תשאלו אותו, אולי סיבובים, אולי נגלודים, קדימה ואחורה, אולי לצדדים, אולי להזיז רק אזור אחד. תראו אם צריך להשלים תנועה לצד שני, אם כן תשלים. שנחזור לאט לאט למרכז. אנחנו ניקח את הידיים לצדדים, וקצת נתנדנד מצד לצד, לחמם את השורש. הכל בסדר כאן, תעשו טיול קצת עם הידיים. אם השורשים כואבים, תחפשו מקום שאפשר עדיין לחמם, בלי כאב, אולי קצת חוסר נעימות, אבל לא כואב. צבעות הידיים לכיוון הברכיים, קצת ניקח אחורה, או להישאר בשלבים לפני, גם צד שני. ונבוא לברכיים, נשב על הברכיים, לא לכולם זה נוח. אם הגב בקדימה ואנחנו כפופים ואין נוחות, אז אפשר לשבת גבוהים, גם אם כואב בקרסוליים, אז כדאי, עם ברכיים אפשר לרפד. ואפשר לשלב אצבעות, או לנער, או לא לשלב, רגע להוריד עומס מהשורש. יופי, אנחנו קצת מחמם את האזור של הכתפיים עם גרולות, עם נשרים. אז הידיים יפתחו לצדדים, נכניס אוויר. וכשנוציא אוויר אנחנו מחבקים את עצמנו, אפשר לנסות להכניס קצת את האצבעות עוד פנימה, אם זה לא כואב, ולבדוק מה קורה עם הידיים, אולי הן יכולות להתחבר. אם לא, וזה לא נעים, תשארו בחיבוק וקצת תעלו מרפקים למעלה, והשכמות טיפה ליורדות. מי שפתח, וזה סבבה, לא? הבטן נאספת לכיוון הטבור, וקצת לפתוח את החזה. לא על חשבון הגב, אני לא מוציאה ישבן. שאיפה. לא לזרוק צבא, נחזור למרכז בנשיפה, ראש חוזר אחרון, נפתח את הכנפיים, חיבוק לצד השני בנשיפה, קצת להכניס, אפשר להישאר כאן ולהגביה את המרפקים, ואפשר לנסות לראות אם ידיים יכולות להתקרב, אצלי לא קרובות בכלל, אבל הן שואפות, בטן נאספת, נפתח את החזה, ונשאר, ננשור, תראו שזה נוח ושזה נעים. אם יש איזשהו תחושה של משיכה, אז תשחררו, אנחנו כבר לא בחימום, אנחנו במתיחת יתר. נשחרר, קצת לנער, לגלגל את הכתפיים, צד אחד, צד שני. ניפגש בעמידת 6. נכניס את בעונות הרגליים פנימה, המרפקים מוכלים לא נעולים, בטן תומכת, וננתק רק את הברכיים, העורף ארוך. אני לא זורקת את הראש ולא זורקת את הסנטר. יופי, לנשור כאן. שאיפה. עם הנשיפה כלב, הברכיים כפופות כי רק התחלנו. הכתפיים עוד נפתחות, המבט לכיוון הבעונות, ואפשר קצת לפדל אותנו. ואם זה לא נעים, תשחררו לתוך עמידת 6. ואם כואב בשורשים, אפשר להניח חמות. יופי, נחזור לכלב הסטטי, אנחנו קצת נפתח את החזה. יש שתי אופציות, אני אתחיל באופציה פחות מאתגרת, ואז האופציה יותר מאתגרת. עם השאיפה נביא משקל קבוע קדימה לעבר פלנק, נוריד ברכיים מזרן, ניתן לאגן טיפה לשקוע כל עוד הגב מוכל, בלי כאב בגב התחתון, הבטן נאספת, נפתח חזה, ועם הנשיפה או לעמידת 6 או לתוך כלב. אפשר להמשיך עם מה שעשיתי קודם או לאתגר קצת יותר. שאיפה משקל הגוף קדימה, בטן נאספת,
חזה, חזה, חזה נפתח. נשיפה, ברכיים כפופות, סנטר פנימה. הלכנו לאחור. עוד פעם אחת כזאת, או כמו שעשינו בפעם הראשונה. כן, כזאת. משקל הגוף קדימה, שאיפה. אגן יורד, שכמות, שכמות, שכמות. בטן אסופה, לפתוח, נשאר. 3, 2, 1, לאחור. יופי, בעדינות אנחנו פותחים מעט את הרגליים לצדדים, הברכיים למזרן ומנוחה. דובר. אפשר להניח כרית עם הידיים. אפשר להכניס את הידיים בין הרגליים אם זה יותר נעים. אולי רק יד אחת ואז יד שנייה. נוי, עוד מעט תצטרף אלינו חזרה. הולכת לאסוף חברות. תכף ראינו בך. אני יוצאת. אנחנו נחזור לתוך עמידת 6. לחמם את מפרקי הירך. הרגל הימנית עולה, ואנחנו לוקחים איתה 3 סיבובים לכל צד. 1, 2, 3. אותה רגל מסתובבת לצד שני. 2, 3. הרגל עולה למעלה, שאיפה. וכשאני מוציאה אוויר היא מחוץ למרפק הימני, מי שרוצה כוח קצת לכופף ולעלות שאיפה. נשיפה לשמאל. שאיפה למעלה. לימין. בא להוביל. שאיפה. לך לימין. שאיפה. לשמאל. הרגל הימנית עולה. היד השמאלית מתחבקת. רוצה לתפוס קרסול. כמו ששומעים אותי. שכמות מתקרבות. שאיפה. נשחרר ליונה. אז הרגל הימנית אחורה. הברך קדימה והצידה. וניתן לה לשקוע כמה שאפשר. היונה. ריי. אנחנו מתרוממים לאט לאט מתוך היונה. הרגל השמאלית חוזרת להיות בקו אחד עם המזרן, והרגל הימנית נפתחת הצידה כמו לוחמת שנייה. היד הימנית תתנתק. ניתן כאן איזו מתיחה יפה, מי שרוצה כוח, אפשר לנתק. אופס. גם את הרגל האחורית. לא חייבים, כי אנחנו יותר רוצים את המתיחה. לא מתיחה, התארכות, שאיפה. יופי, נחזור חזרה אל המרכז, הרגל השנייה עולה. 3 סיבובים לכל צד. 1, 2, 3, צד שני. 2, 3, רגל שמאל עולה, שאיפה. נשיפה מחוץ למרפק השמאלי, אפשר קצת להתכופף. לעלות שאיפה. לימין. שאיפה. לשמאל. שאיפה. לימין. שאיפה. שמאלה. שאיפה. לימין. רגל עולה. יד ימין מתנתקת, תופסת קרסול, שכמות מתקרבות. הלב מסתכל קדימה. יופי, 2. ובעדינות נשיפה. נשחרר. הרגל השמאלית אחורה, ימין בהצידה וקדימה. אגן שוקע כמה שאפשר בלי כאב. בישבן או במפסעה או בקרסול או בברך. ומנוחה ביונה. אפשר להיות ביונה יותר גבוהה. זה אומר שהברך למשל באה לכיוון הקרסול. או כף הרגל באותו קו של המזרן. ואז אולי יש הקלה מסוימת בפתיחה. נתרומם לאט לאט לאט. הרגל הימנית חוזרת לזווית בקו אחד עם המזרן, אולי כף הרגל נפתחת טיפה להצידה. הרגל השמאלית מגבילה. והיד השמאלית ארוכה, אפשר גם לנסות לנתק את הרגל. לא חייבים. שאיפה. וניפגש. חזרה. אנחנו עושים מעבר לתוך הכלב ונושמים כאן. שאיפה. עם הנשיפה משקל הגוף קדימה, ברכיים מזרן. ניקח הימום של צ'טורנגות 5. אז הידיים מעמידת 6, חצי צד. עושים הרבה אצבעות, אצבעות חזקות, כאילו כמו איזה ואקום, עובדת איתם חזק. הבטן מאוד תומכת והצוואר ארוך.
משקל הגוף קדימה, שאיפה. נוציא אוויר, מרפקים כפופים כמה שאפשר. אולי לא עד הסוף, ונחזור חזרה לתוך עובר עוד 4 פעמים. 4. 3. 2. ואחרון. נעלה למנוחה בעובר. כדי להוריד עומס קצת מהכתפיים, אנחנו ניכנס לפיתול. היד השמאלית ארוכה. היד הימנית משתחלת. אני בודקת את האפשרות להניח את הראש. אולי צריך לפתוח את הרגליים, או לקחת קובייה או כרית להגביה, כדי שאני אוכל להרפות פה. כמה נשימות כאן, לפני שהם ממהרים להחליף נוחה, לתת לכתפיים לנוח. לנשימה להתאזן, ואז אפשר לנתק אולי את הרגל השמאלית, אולי לכופף, אולי לתפוס. תבדקו, ואולי ליפול גם. בעדינות לשחרר, ומעבר לצד שני. אז היד השמאלית משתחלת, נניח את הראש. רגע של מנוחה, ננשום פה. ואז לאט לאט אפשר לנסות לנתק, לכופף, לתפוס, אולי ליפול. ובחזרה אל המרכז, פגש בכלב, ומהכלב לקדמת מזרן, בקפיצה או בהליכה. ברכיים כפופות, ניתן לראש להרפות, אפשר להחזיק כל יד מרפק, לתת לגוף, להתנדנד, לנוח, להרפות. כפות ידיים על הברכיים, נעריך את הגב לפנים, הסנטר פנימה. אם הגב פה תומך, הידיים יכולות לבוא, ואם לא, נכניס אגרופים כדי לרווח שם, אולי זה יקל, אולי לכופף ברכיים, תבדקו. נשאר. 3. 2. ונרפה. היד הימנית אל הברך השמאלית, או אל המזרן מי שמגיע. היד השמאלית או אל החול או אל האגן. נשיפה גב ארוך. וחזרה אל המרכז, יד שמאל או אל הרצפה, או אל הרגל הימנית, יד הימנית או אל האגן או אל אל תפחדו ממנו, תיכנסו. היי, בוא! שאיפה אורך, נשיפה. חזרה אל המרכז, ברכיים כפופות, והגול יסוף ברכאית הגן. בוא ריי, סנטר עולה אחרון. יופי, ניפגש בטבעת מזרן רגע. ריי! ריי! בוא אליי! די! תגיד שלום. הנה אסף, תראה. תגיעו לבקר, בוא הנה. שקט. יאללה, קצת ברכות לשמש, וכמה שנשמתם בזמן הזה. אז ידענו לצידי הגוף. ברכיים כפופות, נגייס את העורף דרך תמיכה של הבטן והורדה של השכמות, שאיפה. ידיים עולות למעלה. ונשיפה רגע נביא את הידיים שוב בנמסטה אל הלב. שאיפה, ידיים עולות גבוהות גבוהות, נתפס אולי עוד גבוה, אולי המבט. עם הנשיפה אני לאט מורידה את העקבים ולאט הוצאת אוויר, הידיים ועוד שהאוויר יוצא. עוד פעם אחת, שאיפה, נעלה. נשיפה. יופי. נתחיל לברך את השמש. בוא. שב. שב. הכל בסדר. הכל בסדר. נשיפה, ידיים מבט. נשיפה. גב ארוך. ברכיים כפופות וסקלט. כל הדרך למטה. נעריך את הגוף עם השאיפה. נשיפה. ידיים על המזרן ובעדינות רגל ימין לאחור. בערך מזרן. נעלה למעלה. שאיפה, ידיים אל הברכיים. אנחנו קצת עוברים עם הברך את הבעונות, השכמות נפתחות, לשים לב שאין כאב. לפתוח את האגן. יופי, לעוד 3. 2. 1, נעלה למעלה. פלנק.
צ'טורנגה, ברכיים מזרן. כל הדרך למטה. החליקו קדימה האורך של הגוף. נשיפה. כלב מביט מטה. ראש רפוי, שאיפה. ונשיפה. שאיפה. משקל קדימה. רגל ימין בעלפנים. בעדינות. דרך שמאל מזרן. עלינו למעלה עם תמיכה של הגב, ידיים על הברך. נפתח את הלב, שאיפה. נשאר כאן, תראו שאתם לא זורקים את הראש. לעוד 2. ואיסוף קרקעית הגן, ידיים על המזרן. רגל שמאל מצטרפת. אורך של הגוף, שאיפה, ידיים ברכיים קרסורן או מזרן. נשיפה למטה, ברכיים כפופות, גב ארוך, שאיפה. ידיים נעולות. ונמסטה אל הלב. ידיים לצדי הגוף, שאיפה כאן. ונשיפה. שאיפה. נשיפה. ידיים עולות, שאיפה. נשיפה, ברכיים כפופות, עוסק לאחור, גב ארוך. כל הדרך על מטה, נעריך את הגוף, שאיפה. נשיפה, ידיים על המזרן. בעדינות, רגל שמאל. לאחור, נשאר פה, אפשר לתמוך רק עם יד אחת, אם זה יותר מדי להניח 2 ידיים, אפשר להניח בקבוקי מים או קוביות. שאיפה, נתמוך בגב התחתון, איסוף, ונעלה ללוחמת ראשונה, זה לאנץ' נמוך, העקב הקדמי מנותק לפנים, נתמוך בגב. 2, 1, ידיים מזרן, מעבר לצ'טורנגה, ברכיים מזרן, צ'טורנגה, שאיפה, אורך של הגוף, נשיפה, כן, מביט מטה, שאיפה. ונשיפה, שאיפה, עם הנשיפה מבט קדימה, שמאל קדמת מזרן, הידיים אל המזרן או רק יד אחת, אפשר קצת בלי ידיים לנסות להתאתגר. הגב ארוך, נעלה למעלה עם תמיכה, לאנץ' נמוך, כמו לוחמת ראשונה. שאיפה, 2. נשיפה, ידיים אל המזרן. רגל ימין בעד צד שמאל, נעריך. נשיפה למטה, ברכיים כפופות, שאיפה. ארוך. נמסטה אל הלב, יד אחת אל הבטן. אחת אל הלב, רגל לחזור לנשימה. אפשר להוציא קצת הנחות. נשאר כאן. ניקח קצת איזונים כדי לאזן את הנשימה. אז נתחיל בעצים, להעביר משקל על הרגל הימנית. הרגל השמאלית, ידיים בנמסטה, יכולה להיות עם קרסול, עקב על הקרסול, או לתאומים, או פנימה יותר לשוק. אם אתם כמוני מגיעים לברך, אז תיזהרו לא למחוץ, לא לעשות את התנועה של ההתנגדות. הידיים מתחילות בנמסטה, ועם קול שקט ויציב אפשר לתת להם לעלות למעלה, פתוחות או סגורות. נסו למקד את תשומת הלב במקום אחד. נשימה, פותחים את המפרק וגם פותחות שאיפה. עם הנשיפה הידיים חוזרות אל הלב בעדינות. נסגור ורגע לא נזוז. רגע נשים לב להבדלים, ומשם אפשר קצת להניע את הגוף. נעביר משקל על הרגל השנייה, זה משקל על עובר לשמאל, ידיים בנמסטה, עד שרגל ימין מתנתקת מעצמה. נשאר. עוד 3. 2. וכשיוצא האוויר אנחנו מביאות את הרגל מותחים, ידיים על המסטה, לא לזוז. אם הכל בסדר, אפשר קצת להביא תנועה. מקווה שזה עבד, היה לי טלפון שנכנס. יופי, ניקח קצת רצף קצר, ואז ניפרד רצף קצר בלוחמים שניים. אז נתחיל עם פיסוק לאורך של הרצפה, של המזרן, של השטיח. והרגל השמאלית שלי נפתחת בקו אחד עם המזרן. קצת לשחק עם האגן, ואז לעצור. וכשהוא עוצר אני מכופפת את הברך השמאלית, שמה לב שהיא לא עוברת
את הבעונות, והכיוון שלה, פתיחה לשמאל, לא נותנת לברך לקרוס פנימה. אני באמצע, ומתוך האמצע שולחת ידיים, שכמות יורדות והמבט לשמאל. לשים לב בברך האחורית שיש לה נטייה להינער או להיות שם באיזה זווית שמייצרת עליה לחץ. הכיפוף הוא בהתאם לכמה שאפשר. כאב במפסעה ובלי מאמץ יתר. אנחנו רוצים להיות בהרפיית מאמץ. השמאלית נפתחת, עולה למעלה כשהיד הימנית יורדת למטה. קצת. שמתגלצת. שאיפה. נחזור למרכז עם איסוף. ואני אכנס לטריקונסנה. למשולש. היד השמאלית הולכת לכיוון הרגל השמאלית. הירידה היא בהתאם לאגן ולפתיחה. אז אם אני ארד יותר מדי, האגן שלי כבר לא יהיה מאוזן. אז אני שומרת קצת למעלה. אם זה יותר מדי, אפשר גם להחזיק בצדדים של הגוף. ננשום כאן, זאת הרפיה. נעלה למעלה, בשאיפה. נגביל את הרגליים אחד לשנייה, ברכיים לא קורסות פנימה. תמיכה בגב, שאיפה. ועם הנשיפה תוסיק לאחור, אני יורדת עם גב ארוך. הידיים יתחילו על הברכיים. אם יש מאיפה, אפשר לרדת עוד. אולי אפילו להניח כפות ידיים על המזרן, הגב ארוך. אם זה יותר מדי, תתמכו, אפשר להכניס אגרופים בין הבטן לירך, אפשר להניח על הברכיים, על הקרסוליים, מה שמתאים. נתמוך בגב, נכופף ברכיים, נאסוף את המולה, את השורש, נעלה למעלה. יופי, נראה שאין סחרחורת, שהכל בסדר. משם נפתח את הרגל הימנית. נכין את הגוף ללוחמת שנייה פה, הרגל הימנית מתכופפת. שוב, התנועה היא לא פנימה, היא לכיוון ימין. לשים לב לברך האחורית, לשים לב שאין לי יותר מדי מתח באגן. הפתיחה היא בהתאם לכמה שמתאים לי. אני שומרת על האמצע, הידיים נפתחות כשהשכמות יורדות. מבט ליד ימין. תישארו כאן, אין שם. בכל שלב אפשר ליישר, זה גם פתיחה של הירך. עוד נשימה כאן, שאיפה. ואז בהוצאת אוויר, בנשיפה, היד השמאלית מחליקה, היד הימנית נפתחת, ומחליקה לאחור. מבט יכול להיות למעלה לכיוון היד הימנית. רק עוד קצת, ותמיד גם אפשר ליישר. שאיפה נאסוף, ניישר. נשיפה לטריקו, אולי צריך לצמצם קצת את הפיסור. טריקו נסה. לנשום, אפשר גם לכופף את היד, להחזיק בצדדים, אם זה יותר מדי. נעלה למעלה, שאיפה עם איסוף. נקביל את הרגליים אחת על השנייה, ידיים על הברכיים, שאיפה. ונשיפה, נרד למטה. אנחנו הולכים לפיתולים. אם הידיים מגיעות למזרן, אפשר. אם זה יותר מדי, אז על הברך. יד ימין, או אל הרצפה, על המזרן, קצת קדימה ולאמצע, או ברך, אולי אפילו קרסול. יד שמאל אל האגן. שאיפה נתארך, נשיפה נפתל את הגוף. מי שזה מתאים, לא מתאים לה, אפשר לנתק את היד השמאלית ארוכה למעלה. אם זה יותר מדי, יד אל האגן. שאיפה כאן. נשיפה חזרה אל המרכז ושמאל למרכז ולאמצע, או אל הברך השמאלית או אל הקרסול, יד ימין אגן, שאיפה אורך, נשיפה פיתול, ואולי היד הימנית תתנתק. יופי, שימו לב לברכיים, לגב, לאורך, שאיפה, נשיפה חזרה אל המרכז, נסגור לאט, נהיה רק לרגע בתוך כובסת, נתנדנד. מי שרוצה לקחת פה עורבים עם ידיים קדימה ולהעביר משקל יכול, אפשר לא לעשות הפוכות. ומכאן נשב רגע לנשימות. אז תראו אם בא לכם עוד קצת לתרגל, אולי להתהפך, או לבוא איתי לנשימות, או לעצור אותי רגע, לקחת הפוכות, ומשם לכיוון נשימה. אז קודם כל להסדיר את הנשימה, למצוא את עצמות הישיבה, למצוא את האורך, לחזור לנשימה המלאה. אנחנו ניקח נדי שודנה לנשימה חליפית,
אם יש מישהו שיש לו חרדה הצפה, יכול להיות שזה לא מתאים, אז תבדקו את זה. מתאים לכם קצת לעשות מניפולציות והתערבות על הנשימה. מה שעושים בנדי שודנה זה נושמים כל פעם מנחיר אחר. אני אתחיל בהנחייה ואז אני אשחרר אתכם לעשות את כמה דקות לבד. אני רגע מסבירה, מה שנעשה זה נשתמש ביד ימין, עם האגודל אנחנו נאטום את הנחיר הימני. אנחנו נכניס אוויר מנחיר השמאל, נאטום את הנחיר השמאלי, עם עוזרת והאצבע של הידיים יכולות להיות על המצח וכפופות. נוציא אוויר מימין, נכניס אוויר מימין, נסגור, נוציא משמאל, נכניס משמאל, וזו תנועה יפה. זה מה שאנחנו עושים, ומנסים לרווח קצת בין הנשימות. אז אם הנשימה התאזנה תצטרפו, ואם לא, אז עוד מעט. הסבב נגמר כשנוציא אוויר משמאל. יאללה, דיברתי מלא. בואו נוציא אוויר. נאטום את הנחיר הימני. ניתן לאוויר להיכנס לנחיר השמאל, שאיפה. נאטום את הנחיר השמאלי. נפתח את ימין. נוציא אוויר בשקט. נכניס אוויר ימין. נאטום את הימני. נפתח את השמאלי בשקט. נכניס משמאל שאיפה. נאטום. נפתח את ימין. המשיכו מימין, נכניס אוויר. נאטום, נפתח את שמאל, נוציא אוויר. שאיפה משמאל. נאטום, נפתח את ימין, נוציא. שאיפה מימין. נאטום, נפתח את שמאל. תמשיכו לעוד סבב בקצב שלכם. הסבב מסתיים כשהאוויר יוצא משמאל. כשתסיימו רגע תנשמו אוויר מלא. ואם יש הבדל, אם אתם רוצים להמשיך בנשימה אז אפשר. אני פשוט צריכה לסיים, אבל ממש אפשר לקחת את הזמן ועוד תנועה ועוד נשימה. אפשר לשבת לכמה רגעים של ישיבה שקטה, עם תשומת לב בין הגבות או לאוויר שנכנס מהאף. אפשר לשכב עם מוזיקה נעימה או בלי להרפאיה לשבאסנה. אם אתם מרגישים קצת בלחץ, אז אולי שבאסנה לא הכי תתאים. יש איזו דריכות כזאת לצלילים, אז אפשר לשבת אפילו עם עיניים פקוחות במיקוד בנקודה אחת. אני אפרד מכם באום, ובהוקרת תודה, ואתם תמשיכו אם תרצו. אז נביא את הידיים אל הלב, נכניס אוויר שאיפה. תודה לעצמנו, שפינינו זמן, בתוך העומס, הטירוף, הלחץ, המשימות, קצת לחמם את הגוף, קצת לחזק, להגמיש, לנשום, לרגע. נתפלל שהתרגיל הזה יביא שלום בפנים ובחוץ, יעשה טוב בתוכנו, וטוב בעולם. תודה רבה, לכו לכם לשבאסנה. ימים שקטים, מסחי, גדלים אליך. ביי.